אני הפצעתי מפני, חצי שנה בראש הכל אבנים בראש, מי תוקע לך? הם דבדו בעם שלנו. זה אחים שלנו אחי, זה הבית. אם אתה רב עם אח שלך ואתה לא מסכים איתו, אתה תיתן למישהו לפגוע בו? אם אנחנו נסתכל בהם בתור באמת אויבים ואנחנו חס ושלום באלימות נגדם, זה מה שנסראללה והאויבים הכי גרועים שלנו רוצים. I like to know. Are you ready for start time? Yeah! Are we ready? Tell me when you're ready. I'm ready. אני הפצעתי מפני חצי שנה בראש הכל אבנים בראש, מי תוקע לך? זה מזעזע, זה מזעזע. אנחנו בעד שיהודים יגורו שם, גם בעיר דוד ובכל מקום. זה מול הבית שלי, למה אני צריך לסבול? איפה אתה גר? אני גם בשמוע הנביא, שמעון הצדיק. שמעון הצדיק, אבל תקשיב, זה חשוב מאוד. יש שם מצלמות, 24/7 מול האנשים האלה. אל תקללו וכאלה, כי הם משדרים את זה אחר כך בעולם וזה עושה בעיות. זה מה שהם רוצים לעשות. אז אל תתן להם את זה, אל תתן להם את זה. תן לנו, אנחנו שומרים עליכם במדיה, רק אל תקללו. אל תקללו, אל תתקפו אותם. תמשיכו ללכת, תתעלמו, תאמין לי, הם ימחקו יותר מהר. סגור אחי? יותר חכם. עובדים חכם, לא צודק. אין לי, אני לא משן. אבל עובדים חכם, אחי, לא צודק. סבבה? עם ישראל חי, אנחנו נשמור עלינו. יברככם השם מציון, אורו בטוב ירושלים. לא צריך כאלה, זה הם גם חלק מהעם שלנו אגב. הם בגדו בעם שלנו. בוגד זה מי שממש הולך, אתה יודע... הם לא בוגדים, הם איבדו כיוון, הם איבדו כיוון, הם טועים. הם טועים. אנחנו נחזיר אותם למסלול ישר, אבל... אבל זה גם... הם יחזרו והרבה... וגם הכוח שלנו בתור עם ישראל זה האחדות בינינו. אם אנחנו נסתכל בהם בתור באמת אויבים ואנחנו חס ושלום באלימות נגדם, אנחנו... מה שכאילו, זה מורידים את ה... מורידים את הכוח שלנו וזה מה שנסראללה והאויבים הכי גרועים שלנו רוצים. זה אחים שלנו אחי, זה הבית. אם אתה רב עם אח שלך ואתה לא מסכים איתו, אתה תיתן למישהו לפגוע בו? הם כבר עזבו את הכיוון. אבל זה אחים שלך, זה לא משנה, זה אחים שלך. תלמד אותם, איך אומרים? חנוך פה. חנוך מפה, יפה מפה. אם עכשיו מישהו יקלל אותך, זה ישכנע אותך במשהו? לא. אבל אם הוא ייקח אותך ויגיד לך, אנחנו אחים, אנחנו משפחה. בוא תקשיב לי, אתה לא חייב להסכים. זה משהו אחר. אז אותו דבר. וגם בסוף במשפחה, בערב שישי, יש לך גם אנשים, בטח המשפחה, שהם, אתה יודע, קצת בשמאל. עמדות שונות. לא, תמיד עמדות שונות. אבל משפחות אחרות יש. כן, תמיד. ועם ישראל זה משפחה גדולה. זה משפחה שיש בה כל מיני שבטים גם. נכון. ולכל שבט יש תפקיד. אחד ושתים עשרה שבטים. נכון. יש, אתה יודע, יש את דן, שמעון, לוי, יהודה, כל תפקיד. כל שבט התפקיד שלו. אבל לא צריך להוציא אותם מה... זה. לא, שענים על הכל, שענים מנוחמים. שני הצדיקים שלך. נכין את הכסף שלך, נכין את הכסף שלכם, נכין את הכסף של כולם, ונביאים את זה למחבלים. באים לשמעון הצדיק, באים למשטרה שהם עושים לאמץ, גם נקרא לזה מה, נזים אותם. אבל מה אתם עושים? יש פה שני צדדים שהם לא בסדר. יש פה, הם נלחמים עם משהו, יש לו גם משמעות מסוימת בשבילה. איזה משמעות? אני לא זוכר, אני לא ראיתי שם. קשה להם זה שאנשים נגיד יוצאים מהבתים שלהם, קשה להם. אתה לא חייב להסכים איתם על זה, אבל... אלימות שלהם נגיד זה לא בסדר, אני מסכים איתך. אלימות היא לא בסדר, זה מה שאנחנו נגדו. אבל לתקוף אותם לא יעזור לנו, אנחנו ככה אנחנו זה שמפסידים. וגם זה נגד הערכים שלנו כעם. Learn to think for yourself.